ערב טוב ושבוע טוב, גבירותיי ורבותיי, וברוכים לעוד מפגש של פותחים שבוע במוזיקה. באחד מהעיונים המפורסמים שלה, נחמה לייבוביץ' מגדירה את הייחודיות של השפה המקראית בכך שהיא חסכנית ושתקנית, וכמעט הייתי אומר פתיינית, במובן הזה שהיא מפתה יוצרים בני כל הדורות לבוא ולפתוח את מנעול השתיקה ולתאר את מה שלפעמים התנ״ך עצמו בוחר במכוון להותיר על מנעול ועל בריח. היא מתייחסת אל עקדת יצחק, אל וילכו שניהם יחדיו, ומצביעה שאת הדרמה הגדולה של החוויות, העולם הרגשי, הסוער, השוצף וקוצף של האב והבן ההולכים יחדיו אל אותו מקום שבו אמור האב לעקוד את בנו, אין המקרא מתאר דבר מהחוויות, מהעולם הרגשי שלהם. מה שמפתה אין ספור יוצרים בדורות שבאים אחר כך, בדיוק להיכנס אל הסדק הזה, ולתאר איש איש בשפתו, איש איש ואומנותו, את החוויה המטלטלת אל הר המוריה ובחזרה. ושמענו כאן לפני כמה שבועות, כיצד הזמר העברי נענה לפיתוי הזה. ומסתבר שבמקומות רבים נוספים, במקום שבו התנ״ך שותק, בוחרים יוצרים אחרים כאמור לפתוח ולתאר את החוויה המסתתרת מאחורי שתיקתו של התנ״ך. יוצר אחד כזה בחר לפני כמה שנים להאיר את מה ששוב נדמה שהתנ״ך לא הכביר מילים, והיא השנים הארוכות בהם ממתין יעקב לרחל. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה, מילים נהדרות, אבל כיצד נראו לילותיו של יעקב? מה פשר היה לאותו אוהב שנאלץ שנים על גבי שנים לעבוד באהבתו? ומן הסתם רק אחר כך יגלה לנו יעקב עצמו וידבר על הלילות הקרים וימי עבודת הפרך, אבל מאותה הענות לשתיקה של המקרא כתב פזמונה ישראלי את הדברים הבאים. שיר העונה לשם אחכה. אחכה, כל הלילה אחכה, וביום את הצון אשקה ואחכה. זמן נשטוף ושנה כמו יום תחלוף, וליבי לא יחדל אהוב אותך רחל. כוח, תני לי כוח לסלוח את השקר לשכוח, רק לזכור, כי האבן לא הייתה כבדה אז בשדה כשפגשתי בך. את המילים היפות הללו, שהם גם הם בגדר מדרש מודרני, ההופכות את יעקב לאוהב מודרני, אוהב, בודד, ממתין לילה אחרי לילה, מתחבט האם הייתה בה באהבתו כוח להכניע את השנים הארוכות, הופך את השנים הללו לניסיון נוסף במחזור הניסיונות שיעקב צריך להתמודד איתם. גם הציפייה לאהובה, גם הביטחון בהתממשותה של האהבה, ההתמודדות בין הבדידות לבין התקווה הרומנטית, גם הם בגדר ניסיון. ונדמה שמצייר כאן אותו פזמונאי את יעקב גמט כאוהב מודרני, שגם בשעה שהלילות ארוכים והניסיון קשה, איננו מפסיק לקוות לרגע שבו יממש את אהבתו לרחל. הפזמונאי הוא בנו של פזמונאי אחר, אביו היה יחיאל מוהר, שכתב גם הוא את רחל רחל, גם כן שיר המאזכר באיזשהו אופן את רחל המקראית. הפזמונאי הוא כמובן אלי מוהר, שהשבוע, בדיוק השבוע, פרשת ויצא, מלאו בדיוק 4 שנים לפטירתו. אנחנו שמחים לארח הערב את מוטי קהת. מוטי הוא מחנך בתיכון הימלפרב, ומהנדס פיתוח מערכות נשק בחיל האוויר בשירות קבע, ארוך בעבר, ובשירות מילואים היום. בבקשה מוטי. ברשותכם, אני רוצה להקדיש את הרצאתי הערב לזכרו שידיד נעורים שלי, רון בן ברט וחיים זוהר, שלח לעולמו בטרם עת לפני הרבה מאוד שנים. אומנם פרשת הבר מצווה שלו היה וישלח, אבל גם לוישלח אנחנו נצא מויצא ונגיע. ערב טוב לכולם. נחצתי על פרשה זו של ויצא לאחר שאני ורכזת סדרת פותחים שבוע, שירה
טיילנו בין פרשות שונות, וכל הזמן דחקה אותי לפרשה אחרת. הלפני האחרונה הייתה מקץ, האחרונה כמובן ויצא, לפני האחרונה מקץ, ואז אני סברתי שאני אדבר על חלומות, ובהינתן שנושא הסדרה השנה פותחים שבוע במוזיקה, אז חלומות מוזיקליים. והנה גם כשנדחקתי לויצא, מצאתי את עצמי בעצם עובר מסוף סדרת פרשות שהחלומות מהדדים בהם הד גדול, לתחילת אותה סדרת פרשות ויצא. מריה פרידמן, השחקנית הזמרת בסרט המחזמר יוסף וכתונת הפסים המשגעת, פרי יצירתם של אנדרו לויד וובר וטים רייס, אז היא מזמינה אתכם לשעתיים שבהם היא תכיר לכם חולם כמותכם. ואילו אני בדרור של מתרגם, אני שיניתי טיפה, ואני מזמין אתכם לא לשעתיים אלא לשעה, שבה אנחנו נתחבט לא בחלום, בחולם, אלא בחלומות כמו שלכם. אבל אנחנו עוסקים לא בחלומות דה פרויד, אנחנו לא ניכנס לפשר החלומות שלו, אלא אנחנו ננסה להתחקות אחר פשר ומהותם וטיבם של החלומות המקראיים. נתחיל בכך שבסוף פרשת בעלותך, את אהרון ומרים דיברו לשון הרע על אחיהם אשר לקח אישה כושית, והקדוש ברוך הוא אומר בואו שניכם מחוץ לאוהל מועד, והוא מסביר להם עם מי יש להם עסק, יש להם עסק עם אדם שלא כמו כל נביא השם אשר אי פעם יקום, שהדיבור בינו לבין הקדוש ברוך הוא לבינו יהיה במראה, לא במראה, במראה, דהיינו באיזושהי השתקפות, שמה יעברו המסרים הוויזואליים, החזותיים, ואם מדובר במסר טקסט, אז זה יהיה בחלום, בחלום שהשם ידבר איתו, לא כך עבדו משה, הוא ידבר אליו פה אל פה, במראה, לא מראה, במראה ולא בחידות. דהיינו, משה יזכה להופעה חיה, לעומת ההופעות המוקלטים של יתר הנביאים. כאן אנחנו באמת רואים, ואני חושב שהייצוג הזה של החלום בתור ערוץ, קשר נבואי, אני חושב שהוא די אמין, ואני חושב שאם אנחנו עוברים, ותכף אני אראה לכם איזשהו פסיק של מעבר על הקונקורדנציה, אם אנחנו עוברים על החלומות לכל אורך התנ״ך, אנחנו רואים שבאמת החלום, באופן כמעט בלעדי, משמש באמת ערוץ קשר בין הקדוש ברוך הוא לבין נביאיו השונים. אז באמת, אולי זה נכון, כלומר, אמרתי עכשיו שזה נכון, שהחלום משמש הערוץ היחיד לקשר בין האלוהים לבין נביאיו, אבל האם זה אומר שכל חלום שחולם אדם הוא בעצם דיבור או חיזיון שמעביר לו האלוהים? יש לנו פה שני מקרים, האחד מספר דברים, שמעמיד סימן שאלה לגבי שאלה הזו. כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום. הנה אנחנו רואים את באמת את המקבילות בין הנביא לבין חולם החלום. נתן לך אותו מופת. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא או אל חולם החלום ההוא. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם. אז רק שנייה. השם מנסה אותנו. אם כך, הוא זה, השם הוא זה שהתמין את אותו חלום בתודעתו של אותו חולם חלום. והנביא ההוא או חולם החלום ההוא יומת. כי דיבר שרה על השם. אנחנו מדברים, בלי לקרוא לילד בשמו, אנחנו מדברים על נביא שקר, אבל עדיין תלויה ועומדת השאלה, רק שנייה, איפה השקר? האם השקר הוא בזה שהוא חלם? האם השקר בזה שהוא לא הבין נכון את החלום? האם השקר הוא בזה שהוא בכוונה, תחילה, הוא סילף את מובנו של החלום? גם אצל הנביא ירמיהו אנחנו רואים אמירה תמוהה. שמעתי את אשר אמרו הנביאים הניבאים בשמי שקר לאמור, חלמתי, חלמתי. כלומר, ההצהרה הזו שיוצא אדם, חלמתי, חלמתי, לכאורה זה מקנה לו אמינות גדולה. כולם ססים ומתקרבים לשמוע מה בפיו. אז באמת נשארת פתוחה השאלה, האם החלום, גם אם הוא קשר יחיד, ערוץ קשר יחיד בין האלוהים לבינינו, האם כל חלום בעצם מהווה דבר השם? לכל הרוחות, מניין החלום?
חז"ל התייחסו לשאלה הזו, מניין החלום. במסכת ברכות שבתלמוד הבבלי נאמר חלום אחד מ-60 לנבואה. אמנם דרגה מאוד מאוד נמוכה, דרגה ראשונה מבין 60 מדרגות לכדי הנבואה, אבל עדיין דרגה בדרך לנבואה, דהיינו דבר השם כזה או אחר. לעומת זאת, אנחנו רואים שרש"י קצת חולק על הדברים האלה ואומר דברים מאוד פרוידיאנים. אין מראים לו לאדם אלא מהרהורי ליבו, דהיינו שהחלום הוא לא דבר השם בהכרח, אלא הוא משהו שאותו חולם בעצם חשב עליו בכל אותו יום שקדם אולי לחלום. זה משהו שמעסיק אותו, זה משהו שמרגש אותו. ואולי בגלל זה, בהכרעה הסופית, כפי שמבטאת זאת האנציקלופדיה התלמודית, אבל על בסיס דברים שנאמרים גם במסכת ברכות וגם במסכתות אחרות, אפילו החלומות האמיתיים, דהיינו שיש בהם דבר השם אמיתי, הבאים מצד הנבואה והשכל, יש בהם גם נבואה וגם יש שכל שמתחבר לשכל האלוהי, יש בהם קצת דברים בטלים. דהיינו, זה מין פרווה כזה, זה הכרעה פרווה כזו, שלא כל כך מכריעה לכאן או לכאן מה טיבו של החלום, מה דרגת אמינותו, מה חשיבותו. ואולי בגלל זה מסקנת חז"ל, גם בבבלי סנהדרין, אבל גם בכל מיני מקומות שונים, דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים. עם הפסיקה הזו, עם האמירה הזו, אני אבקש להתמודד הערב. כמו שאמרתי, אם אנחנו נעשה חיפוש בקונקורדנציה אחר ערך חלום, אז בתורה אנחנו נראה קודם כל, לא קודם כל, שנית ושלישית, אנחנו נראה בספרי במדבר ודברים, אותם שני ציטוטים שכבר הבאתי לכם בדבר פשר החלום, גם באינטראקציה, בדו-שיח בין, או במונולוג של הקדוש ברוך הוא כלפי אהרון ומרים, אבל גם בדברים שקראנו מתוך דברים לגבי נביא השקר. אבל אנחנו רואים באופן מיוחד שהחלום משחק תפקיד יוצא מן הכלל, נרחב, מרכזי, דווקא בספר בראשית. עכשיו, פה אני מראה לכם תוצאה של חיפוש אחר הערך חלום. כמובן שחלומות מוצגים גם תחת שמות אחרים. למשל, אברהם בברית בין הבתרים, אז תרדמה נפלה עליו, חשיכה, אימה גדולה. והדבר לא, כלומר, האירוע, החוויה לא נקראת חלום. אנחנו יודעים אנחנו יכולים לתאר לעצמנו שגם שם חלום, אבל אני חושב שהחיפוש הזה הוא די מייצג, ואנחנו רואים שיש לנו פה משהו אחר. כלומר, שיש בשורה בספר בראשית בדבר טיבו של החלום, שאולי הוא שונה, ואולי הוא יעשיר, אולי יוסיף על מה שאמרנו על החלום המקראי עד עתה. מבקש לעשות כנאמן לסדרה הוא לנסות להתחקות אחר טיבו של החלום על ידי זימון מפגש בין החלום לבין המוזיקה. ואולי לרבים ולכולכם זה אינטואיטיבי שיש בהחלט איזשהו קשר בין השניים והמפגש מתבקש ומתקיים ממילא, אבל אולי לא. ואני בכותרת להרצאתי, הנה חלום חלמתי והנה צליל, ביקשתי לרמוז, גם אם הוצאתי את הדברים קצת מהקשרם ואנחנו נראה את ההקשר, ניסיתי לרמוז על הקשר האמיץ הזה בין החלום לבין הצליל. אנחנו נראה את זה, אדוני, אתה צודק. לא רק לחם, אלא לחם שעורים. אנחנו נראה את זה, אני אהיה נאמן למקור. אבל נראה שגם שם עדיין יש איזשהו ניתוק מהקשר. יש איזשהו חוסר של הקשר. אז הנה, גדעון בלילה שלפני הוא ו-300 הגדעונים שלו הולכים להסתער על מחנה צבא מדיין הגדול אשר חונה בעמק ישראל למרגלות גבעת המורה. בצו השם הוא הולך בלילה שלפני עם נערו ומרגל, הוא מרגל על המחנה. הם נשכבים שם מחוץ לפריפריה של המחנה, מסתתרים בין השיחים, עוברים שני ש"ג בפטרול סביב המחנה, והאחד מספר לשני, הנה חלום חלמתי והנה צליל, הנה והנה, חלום צליל, חלום אחד, צליל אחד. Eis aqui este sambinha, feito numa nota só,
outras notas vão entrar, mas a paz é uma só. Esta outra é consequência do que acabo de dizer. Como eu sou a consequência inevitável de você. Quanta gente existe por aí que fala que não diz nada, ou faz nada. Já me utilizei de toda a escala no final não deu em nada, ou faz nada. סמבה דו אמנות עשור. לא בדיוק צליל אחד היה פה. והאמת היא שצליל אחד לעולם לא יהיה צליל. אנחנו ניגע בדברים שאמרה פרופסור רות הכהן פינשובר בהרצאת הפתיחה לסדרה, כשהיא הרצתה על בראשית ונוח. דיברה על ראשוניות הצלילים ואנחנו והקולות, ואנחנו נגיע לזה. אבל היא שמה תיארה את מהלך הבריאה, ואנחנו כולנו מכירים שבעצם מהלך הבריאה היה בעצם אקט של הבדלה. האור לא היה אור עד אשר נבדל מהחושך, והימים לא היו, והימות לא היו ימות עד אשר נפרדו מהיבשות. והטוב איננו טוב עד אשר יש רע, וכו' וכו'. גם הצליל איננו צליל כל עוד הוא צליל אחד. הצליל יהפוך להיות צליל רק כשנמסור לו סולם אשר בו יעלה וירד. אדוני, הנה, צליל לחם שעורים. אכן אותו צליל אחד, כן? צליל לשון יחיד, שבו חלום אותו חייל מדייני בליל מותו, בלילה שלפני מותו בידי הגדעונים, אותו צליל לא בדיוק נשאר נשכב, כן? שכוב על הקרקע. אלא הוא מתהפך, הוא עולה ויורד, הוא נתקל באוהל, הוא הופך אותו מטה, ואז הוא מתהפך והופך את האוהל מעלה, והוא הופך את האוהל חזרה מטה. כלומר, באמת, הוא מטייל מעלה מטה, כפי שרק צליל יכול. אבל חסר לנו פה, אדוני, אמרת שאני הוצאתי את הדברים מהקשרם, וזה נכון, אבל חסר פה הקשר גם. הרי אותו צליל לחם סוערים, מה בדיוק מסיא אותו דרך המחנה? מה הופך אותו מעלה מטה? חסר פה משהו, אולי רוח? גם פה, בפס הכל, נעדרת הרוח. אני חושב שבתחושה לפחות שלי, אני מניח של רובנו, הנוצה ניסית על גבי המוזיקה, על גבי הצלילים מלמטה. אולי אפילו גם אנחנו ניסעים עם צלילי פס הכל המוזיקלי. משהו מאוד מיוחד קורה בתוך החלום, משהו מאוד מיוחד קורה בתוכנו, כשאנחנו מאזינים למוזיקה. ופה אני חוזר באמת לאותה הרצאה הראשונה של רות הכהן פינשובר, והיא עמדה על הראשוניות של הקולות בספר בראשית, היא קראה לזה צלילי בראשית. עוד לפניה, דפנה שרייבר, בדברי ההקדמה שלה, הביאה את שאלתו של ישראל אלדד, מה קדם למה? הקול לאור, האור לקול, ולדעת את תשובתו שלו. אני בא ממקום אחר, אני חושב שגם רותי וגם דפנה, הם דיברו על הראשוניות הפיזית של הקולות והצלילים. הם באו מפרק א' של מעשה בראשית, כאשר האדם בעצם מופיע רגע לפני שנסגרים הקלעים על ששת ימי הבריאה. אני רוצה לבוא מראשוניות אחרת, לא מראשוניות הפיזית, האובייקטיבית של פרק א' של בראשית,
אלא הראשוניות הסובייקטיבית, המטאפיזית של פרק ב'. שהרי בפרק ב', לעומת פרק א', פרק א' אמרנו שהאדם הופיע על הבמה רק ממש בסוף הסיפור. ואילו בפרק ב', קודם הופיע האדם ואז סביבו צומח לו גן עדן, סביבו קם עולם החי, ולבסוף ולבסוף אישה, ונגיע לאישה. השאלה הזו, אם עץ נופל באמצע היער, ואין איש שם לשמוע את נפילתו, האם הוא משמיע רעש כלשהו, אפשר לתפוס את זה כשאלה פילוסופית, אני מעדיף להסתכל על זה, להסתכלות מדעית, ויהיה לו מעט מדע בהרצאה הזו. אני רק אזכיר שבמקביל לשאלה הזו, נשאלת השאלה, אם גבר אומר משהו באמצע היער, ואשתו איננה שם כדי לשמוע אותו, האם הוא עדיין טועה? כאשר אותו עץ נופל על קרקעית היער, הוא מהדהד את הקרקע, ההדהוד של הקרקע עובר לאוויר, ששכבת הגבול של האוויר שבמגע עם הקרקע, וזה מעורר גלי הלם שעוברים באוויר. ואם יש אדם בסביבה, אז אותם גלי הלם אכן פוגעים באור הטוף שלו, ומאחורי אור הטוף אנחנו מכירים יש תעלה, ובסוף התעלה ויש נוזל בתעלה, ובסוף התעלה נמצאים עצבים אודיטוריים, עצבי שמע, והם אז מזינים את קליפת השמע שבתוך המוח, ואנחנו רואים, וזה מה שבעצם מהווה עבורנו רעש. כלומר, עם כל המכשור המאוד מופלא הזה שלנו, אז כל אותם גלי הלם שבאוויר, אני לא בטוח שהיינו קוראים להם רעש. אפשר להקביל לזה למשל את האור. מה שאנחנו קוראים לו אור הוא תחום התדרים בספקטרום האלקטרומגנטי שאנחנו רואים עם עינינו, אבל אנחנו יודעים שיש בעלי חיים שהם רגישים לתחומי אור שונים, למשל לאינפרה אדום. כל חיות הלילה, שכשאנחנו רואים אותם באמצע הג'ונגל בלילה, אז העיניים שלהם אדומות, זה בגלל שהן רגישות לאור אינפרה אדום. גם בתחום השמיעה, אנחנו יודעים שכלבים שומעים טונים אולטרסוניים, נכון? גבוהים יותר ממה שאנחנו מסוגלים לשמוע. וגם העטלף שומע, נכון? טונים שהם עוד יותר גבוהים ממה ששומע אותו כלב. דהיינו, כשאנחנו מדברים על רעש, כמו כשאנחנו מדברים על אור, אז אנחנו בעצם מדברים על חוויה אנושית, משהו מאוד אנושי. אני חושב שככה גם נכון להסתכל על המוזיקה, זהו דבר מאוד מאוד אנושי, וזה נושא שלא נחקר אלא רק ב-20-30 השנים האחרונות. האנושיות, כלומר, ההתלבשות של המוזיקה על המוח האנושי. ב-20-30 שנים האחרונות, כאמור, בוצעו כמה וכמה מחקרים, ומי שהביא את המחקרים האלה לשפה ולתודעה של ציבור רחב ולא מקצועי כמונו, הוא הדוקטור פרופסור אוליבר סאקס, שהוא נורולוג ופסיכיאטר בניו יורק. אמנם הוא יהודי, הוא אפילו בן דודו של ישראל אומן, חתן פרס נובל בכלכלה. יהודי ממוצא אנגלי, אבל שעבר להשתקע בארצות הברית. את ספרו מוזיקופיליה, סיפורים על מוזיקה והמוח, הוא פותח במבוא הבא, והרשו לי. כמה מוזר לראות מין שלם מיליארדי בני אדם מנגנים תבניות צליליות חסרות פשר, מאזינים להן, משקיעים חלק נכבד מזמנם במה שהם מכנים מוזיקה. זה לפחות אחד הדברים בנוגע לבני אדם שהטמיעו את החייזרים בעלי המוח המפותח, שליטי העל ברומן קץ הילדות של ארתור סי קלארק. עקב סקרנותם הם נוחתים על כדור הארץ כדי להאזין לקונצרט. הם מקשיבים בנימוס, ובסוף הקונצרט מברכים את המלחין על חוכמתו הרבה, ועדיין כל הסיפור נבצר מבינתם. אין הם מבינים מה קורה לבני האדם בזמן שהם מנגנים או מאזינים למוזיקה, משום שהם אינם חווים שום דבר. הם עצמם כמין חסוכי מוזיקה. הם חסוכי מוזיקה, ואילו אנחנו ניחנו במוח שהוא בנוי להלביש עליו מוזיקה, ואת זה מתאר סאקס בספרו, וברשותכם אני רוצה לעבור במהירות על כמה וכמה וכמה נושאים בספר ולתת לכם מושג של הדברים שהוא מדבר עליהם. רדוף מוזיקה, מוזיקופיליה פתאומית,
בעקבות איזשהו אירוע פיזיולוגי או מוחי, פתאום מישהו נהיה לא רק אוהב מוזיקה, אדם שאולי לא היה לו שום קשר למוזיקה לפני כן, לא רק אוהב מוזיקה, אלא רדוף מוזיקה, הוא לא יכול בלי המוזיקה. פרקוסים מוזיקליים, יש מי ששמיעת מוזיקה גורמת להם פרקוסים פיזיולוגיים. אפילפסיה מוזיקוגנית, מוזיקה שיכולה לגרום לתקיפה אפילפסית לאנשים. דימויים ודימיון מוזיקלי, אני הדגשתי בגלל שאני ארחיב בנושא הזה. מנגינות קליטות ודביקות, יש מנגינות שמאוד קל לנו. 1-800, נכון? 400-400-400. AIG, דברים כאלה, עם עוד קליטות, ויש מנגינות שלפעמים הן נדבקות לנו ולא מרפות, ומשגעות אותנו. הזיות מוזיקליות, וזה מאוד נוגע לדימוי ודמיון מוזיקלי. כלומר, מישהו שבאמצע שום כלום, פתאום הוא שומע מוזיקה משום מקום. טווח של מוזיקליות, מוזיקליות, כלומר, טווח של כושר, של יכולת מוזיקלית. סוונט מוזיקלי, אנשים עם פיגור שכלי חריף, אבל הם יכולים ללא שיעור פסנתר אחד לשמוע יצירה מוזיקלית ולהתיישב ליד הפסנתר שוב, שלא למדו שיעור אחד בנגינה הפסנתר, והם מסוגלים לשחזר את היצירה עם כל ההדגשות ועם הקצב של הביצוע שהם שמעו. סוונט מוזיקלי. דיסהרמוניה, אנשים שפשוט עם איזל, היא שמעה שהיא מזייפת, אבל היא לא הייתה יכולה, היא פשוט לא הייתה יכולה לחזור על המנגינה. שמיעה אבסולוטית. רובנו, בטח רובנו שמנגנים, אז אנחנו יכולים, יש לנו שמיעה יחסית. כלומר, כלומר, אנחנו יכולים, פעם, פעם, אנחנו יודעים שזה קווינטה, שזה הפרש של 5 טונים. אבל יש כאלה שיכולים להגיד שלא, זה לא לא, אלא מי, הם יודעים, הם שומעים אבסולוטית איזה טון הם שומעים. מאוד מעניין, בעצם לא מפתיע. אנשים שעיוורים מן הסתם, אחוז הרבה יותר גבוה מהם, אחוז הרבה יותר, יש להם שמיעה אבסולוטית. מי עוד? הסינים. הסינים יש להם שפה טונלית. השפה שלהם, יש בה למילים טונים, ואם אומרים את אותה מילה בטון שונה, למשל המילה מה, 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 מה. אז אחד זה אימא, והשני זה סוס, והשלישי זה סימן שאלה. וחס וחלילה, אם תטעו, אם תקראו, כן, לשוויגר וסוס. אז באמת, לסינים באחוז הרבה יותר גבוה מאשר אנחנו, יש בקרבם שומעי שמיעה אבסולוטית. מוזיקה ועיוורון, טוב, זה ברור, אמרנו על זה עכשיו במסגרת השמיעה האבסולוטית. שמיעה סטריאופונית, בשביל מה יש לנו שתי אוזניים ומה משמעות הדבר. סינסטזיה ומוזיקה, תכף נראה דוגמה לזה. זה אנשים ששומעים טון מסוים ואומרים, כחול. כלומר, הם מתרגמים את הטון לצבע מסוים, ומחר ומחרתיים ובעוד שנה, את הטון הזה תמיד ישמעו אותו ככחול וטון אחר כצהוב. זה איזושהי סינתזה של החושים, סינסטזיה. החלק השלישי, זיכרון, תנועה, מוזיקה, כל מיני תסמונות וחוליים, והשפעה של מוזיקה עליהם, מוזיקה ואמנזיה, אפזיה ותרפיה במוזיקה, תסמונת טורט ומוזיקה, אנשים שסובלים מתסמונת טורט, אבל אין להם שום בעיה לשבת ולנגן. מחלת פרקינסון וריפוי במוזיקה, מוזיקה ודיכאון, ובכלל מוזיקה ורגש, אנחנו יודעים שהמוזיקה היא משחקת לנו בקישקס. ולבסוף חלומות מוזיקליים שכפי שהבטחתי, בזה אני אעסוק. זה אוליבר סאקס, הוא ניחן בקושי מוזיקלי מפותח. פה המקום להגיד לכם שקטעי המוזיקה שאתם הולכים לשמוע, הם לא האורטוריו של הנדל, סולם יעקב, כמו שעודד זהבי אמר, אין כזה, אלא פשוט מתוך סיפורים שהוא מספר על מוזיקה והמוח, אני לקחתי חלק מאותם סיפורים, ואני אשמיע לכם את היצירות שעומדות מאחורי הסיפורים. אין בינם לבין יעקב והסולם ויוסף ואחיו ושום דבר. בגלל זה אני מאוד מאוד אהבתי שדפנה שרייבר
בחרה במקום לדבר על דיאלוג כפי שעשו בשנים הקודמות, דיאלוג בין הקולנוע לבין התנ"ך, דיאלוג בין האומנות לבין התנ"ך, אז השנה אני חושב שיותר נכון לדבר לא על דיאלוג אלא על דואט, שהתנ"ך והמוזיקה מתנגנים, מתנגנות, מתנגנים זה לצד זה, באיזושהי הרמוניה. אני גם, זה המקום הנכון להגיד לכם, להתנצל על איכות הווידאו שאתם ראיתם ושתראו, אני ראיתי את רוב הקטעים מיוטיוב, וזה מה יש, אבל אני חושב שזה עדיף על לשמוע בלי שום חוויה ויזואלית לפניכם. הנה השער של, של התרגום העברי של הספר, מומלץ, מומלץ מאוד. מעניין שאפילו שחלומות מוזיקליים, מופיע רק כפרק מספר 23 מתוך 29 הפרקים של הספר, כלומר הוא דחוק כמעט לסוף, אז דווקא על שער הספר מופיע מישהו שכנראה חולם וכנראה חולם מוזיקה, אז כנראה שבעצם כל התופעות האחרות תחת השמות האחרים, בכל זאת הם סוג כזה או אחר של חלום, חלום בקיץ, חלום הזייתי וכו' וכו'. אלברט סאקס לא, היה לו קשה להירדם בתקופה מסוימת בחייו. בתור פסיכיאטר הוא רשם לעצמו מרשם לכדורי שינה, שזה עזר לו מאוד לישון, אבל הוא מצא שכשהוא, שהשינה תחת התרופות הללו, אז מילאו את השינה שלו בחלומות מוזיקליים של יצירות שונות, והוא מצא שגם כשהוא התעורר בבוקר, היצירות התחילו להתנגן אצלו. אחת מהיצירות שבאופן מובהק חזרה והתנגנה בחלומותיו וגם בהקיץ הייתה החמישייה לקרן ומיתרים של מוצרט. בתקופה אחרת של חייו החלומות שלו נתמלאו שירים גרמניים וזה זה מאוד התחית אותו, שירים גרמניים מאוד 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 עצובים שהוא לא הכיר אותם, הוא בכלל לא דובר גרמנית אבל הוא היה מסוגל לשמוע את השירים, כל מילה ומילה, כפי שהיא. בחוסר עונים הוא התקשר לאחד מעמיתיו ידידיו, גם הוא פסיכיאטר, באותו חבר ביקש ממנו, תשאיר לי אחד מהשירים הללו. אז הוא שר כמה שורות של אחד מהשירים, וידידו שאל אותו, תגיד לי, האם לאחרונה אולי המתת ילדים ספרותיים שלך, או אולי התנתקת מילדים כלשהם? וסאקס אמר, אתה יודע מה? אני רק לאחרונה, אני הפסקתי לעבוד במחלקת הילדים בבית החולים שאני עובד בו, וחוץ מזה גם אני הייתי בכתיבתו של ספר על ילדים, ואני החלטתי לגנוז אותו ולקחתי את הטיוטה ושרפתי אותו. חברו אמר, אדוני, מה שאתה שומע בחלומות שלך, הם קינדר טוטנלידר, שירים על מות ילדים. בתקופה אחרת של חייו, סאקס טייל בנורווגיה, במקום סגור, הוא השיג גדר, ובתמורה שור נגח בו, וריסק את רגלו, הוא היה פצוע מאוד מאוד קשה, הוא גרר את עצמו בדרך לא דרך, עד למקום שבו ישמעו את צעקותיו, ונלקח לבית חולים ונותח, ובילה הרבה מאוד זמן בבית החולים בהחלמה. אחד מחבריו הביא לו באותם ימים לא MP3, לא אייפאד, אלא נגן קלטות וקלטת אחת של של הקונצ'רטו לכינור של מנדלסון. כן. ואז בחוסר אופציות רבות אז הוא שמע, אז סקס שמע את הקונצ'רטו פעם אחר פעם אחר פעם ולא פלא ש הקונצ'רטו חדר לחלומותיו, ובוקר אחד הוא במשך כמה שעות לאחר שהתעורר, הוא הושיט את ידו כדי לסגור את ההקלטה של הקונצ'רטו, ומצא שבעצם כמובן המכונה היא קבועה, כן. אבל החלום האולטימטיבי, ואני חושב שיובל נגע בזה, הוא חלום האוהב. אני דווקא רואה את זה קצת אחרת ממך, יובל, ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, ויהיו ועיניו כימים אחדים באהבתו אותה.
אני יכול לספר מניסיון, לפני שניסיתי לאביגיל, אז הייתי מוריד אותה בביתה ברחובות אחרי יום או ערב של בילויים, ונוסע לירושלים, ובדרך הייתי מנגן קלטת של שירים אהובים במיוחד עליה, פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ואולי אפילו אותו שיר כפעם אחר פעם. אני יכול להבטיח לכם ששעת הנסיעה הייתה בעיניי כרגעים אחדים. אולי המקרה הקיצוני ביותר הוא אדם הראשון. דיברנו על כך שתרדמה היא איך שאנחנו קוראים לה חלום שחווה אברהם בברית בין הבתרים, אבל גם אברהם, גם אדם הראשון. ויפל אדוני אלוהים על האדם תרדמה וישן ויקח אחת מצלותיו ויסקור בשר תחתנה ויביא בן אלוהים את הצלה אשר לקח מן האדם ויביאה לאדם ויאמר האדם זו הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי לזו יקרא אישה כי מאיש לוקחה זאת. אני בטוח שפרופסור עודד זהבי היה אומר מה? היי בסוף איש להוסיף היי לא יכול לסמל עצמות ובשר. היינו מוסיפים קוף, בית, משהו. היי זה משהו אחר. היי זה כנראה שאת רואה סילפת. מה זה? אוקיי, יכול להיות. אבל אני חושב שעודד זהבי היה אומר, לא אלוהים. אני חושב שעודד זהבי היה אומר, זו הפעם תשוקה מתשוקותיי, דמיון מדמיוני. לזו יקרה אישה, כי מחלומותיי לוקחה זאת. כלומר, הנה עמדה בפניו גלתיה, אותה פסל, נכון? שפיגמליון פיסל ושקם לחיים. אז אני חושב שאולי זה החלום האולטימטיבי, כשאותה אישה שאדם חלם עליה, פתאום כשהוא התעורר, הנה היא עומדת לפניו. על אחת כמה וכמה, יעקב. יעקב שזכה לחכות לרחל לא רק 7 שנים, אלא פעמיים 7 שנים, נכון? ואני מניח שגם ויבוא גם אל רחל, ויהב גם את רחל מלאה, ויעבוד עמו עוד 7 שנים אחרות. אני מניח שגם 7 השנים האחרות היו בעיניו כימים אחדים. עכשיו, לא נאמר שהוא לא אהב את לאה, הוא אהב גם וגם. לפני שבועיים, בשבועון הניו יורק, ראיתי את הקריקטורה הזו. את אשת אחד מחלומותיי. דימויים מוזיקליים. פה אנחנו רואים יצירה של הציירת והפסנתרנית מגי רום בתערוכה שהציגה לפני 2 נדמה לי בתל אביב, פריטטורה של צליל וצבע. ואנחנו דיברנו על סינסטזיה, נכון? לראות צבעים בתגובה לשמיעת צלילים מסוימים. סקס מספר על אביו, שהיה גם הוא רופא, שהיה מסתובב, במקום עם ספר באמתחתו, היה מסתובב עם פריטטורות של יצירות סימפוניות. וכשהיה לו זמן על הידיים, אז הוא מוציא את הפריטטורה, את התווים, ששם בעצם חלקי כל הכלים של התזמורת, והוא היה קורא את הפריטטורה, והוא ודאי היה שומע באוזני רוחו, היה שומע כל כלי וכלי. הוא היה שומע את הביצוע של היצירה. כלומר, אנחנו מדברים על דמיון מוזיקלי מדהים. סקס מעיד על עצמו שאין לו את היכולת שהייתה לאביו, אבל הוא בעצמו הוא כנר, הוא פסנתרן לא רע. יש לו חיבה מאוד מיוחדת למזורקות של שופן, הוא מכיר אותן היטב, ועל כן ברמה נוחותה במעט מאביו, אבל עדיין מרשימה, הוא מסוגל באמת לדמיין כל מזורקה ומזורקה, הוא מסוגל לשמוע כל צליל וצליל, הוא מסוגל לראות בעיני רוחו את אצבעותיו מנגנות ומכות על הקלידים כל אצבע במקום המתאים לה ובזמן המהורוביץ. נדלג על ינצ'ק ואינופה. אני כן רוצה להגיד משהו אבל על מה שראינו עם המזורקה. אמרתי שאביו של סקס הוא היה יכול לדמיין כל כלי והוא עצמו סקס יכול לדמיין את אצבעותיו מכות על הקלידים. יש דבר אני מניח שכולם מכירים את המושג MRI. הדמעה מגנטית, נכון? בטח רבים מאיתנו עברנו MRI. יש דבר שנקרא MRI פונקציונלי. מחברים אותך, מכניסים אותך ל-MRI, תוך כדי שאתה מתפקד, אתה מבצע פעולות מסוימות, MRI תפקודי. ואז רואים אילו חלקי מוח מתעוררים ומשדרים ומתחממים וכולי. ככה אפשר קצת ללמוד על תפקוד המוח. אז באמת,
ביצעו MRI תפקודי לנגנים מקצועיים בזמן שהם דמיינו את נגינתם יצירה מוזיקלית, ולא רק שהקליפת השמע של המוח התעוררה, אלא גם הקליפה המוטורית שאחראית על תנועות מוטוריות של הגוף, גם היא התעוררה, גם הקורטקס המצחי שהוא משלב בין כל הדברים יחד, הוא גם אחראי לבחירה ותכנון, הרי הוא חושב קדימה מה הוא הולך לעשות עם הידיים, אז גם הוא התעורר. זה הסתכלות מאוד עמוקה ביכולת הזאת של לדמות מוזיקה. תוך כדי כתיבת הספר הזה, ב-2004, בחודש דצמבר, אחיו של סקס היה מאוד מאוד חולה, אני לא יודע מה קרה בסופו. אז שוב באופן די טבעי התנגן אצל סקס ולא במודע, כלומר לא בגלל שהוא באופן מודע חשב לעשות כך, אלא מעצמו התנגן אצלו קפריצ'יו בפרידת אח אהוב. דצמבר 2004, דצמבר הוא גם חודש חג המולד הנוצרי. עוד ניסוי שביצעו סביב הדימוי והדמיון המוזיקלי, לצד ה-MRI הפונקציונלי התפקודי שדיברתי עליו, היה שהשמיעו שיר חג מולדי מאוד מאוד מוכר. השמיעו הציבור הרחב, כולם הכירו את השיר, אני מכיר את השיר, אני מניח שחלקכם גם. והשמיעו אותו ברמות עוצמה מאוד מאוד נמוכות, עד כדי אפס, ואנשים היו משוכנעים שהם שמעו את השיר. ואפילו הייתה תחנת רדיו שאמרה, עכשיו אנחנו נשמע חג מולד לבן, ולא ישמעו את השיר. ואף אחד לא התקשר לתחנה להגיד מה קרה. שתופעת הדימוי המוזיקלי, הדימיון המוזיקלי המובהק והמרשים ביותר, הוא יכולתם של קומפוסטורים, והדוגמה המוכרת לנו כמובן היא של בטהובן, לאחר שאיבדו את השמיעה, יכולתם להמשיך ולהלחין גם לאחר שלא יכלו יותר לשמוע את יצירותיהם. הרי מן הסתם הם שמעו אותם באוזני רוחם. יש אפילו מי שאומר שברגע שאנחנו סוגרים את השמיעה הפיזית בפני כל מיני רעשים והפרעות אחרות, אז אולי דווקא, וגם את זה רואים בכל מיני מדידות MRI תפקודי, דווקא אז החלק השמיעתי הפנימי לנו מתעורר לחיים ומחפה על זה, ואולי יש אומרים שדווקא יצירותיו של בטהובן, לאחר שאיבד את חוש השמיעה, היו מפותחים, מורכבים, מעניינים, יפים יותר מאשר אלה שקדמו את המועד הזה. אנחנו מכירים את האגדה שבטהובן התהלך לו ברחובות ויינה ושמע נגינת פסנתר מקומה עליונה ומאוד מאוד יפה, מאוד הנעימה לו. הוא עלה לברר מי זו מנגנת ומצא שזו ילדה קטנה ועיוורת, ולכבודה הלחין את הסונטה מספר 4, סרי אור ירח. הזמן דוחק, אני רוצה לחזור לפרשה. אני מצטער. אני רוצה לחזור לפרשה, ואני רוצה, בכל זאת, דיברתי על מפגש. יש לכם את רשימת היצירות, הכל ביוטיוב, הכל בחנויות תו השמיני. אני רוצה בכל זאת לחזור לנקודת המפגש שייחלתי לו בין המוזיקה לבין החלומות. לצורך כך אני לוקח את מה שהתחילה רותי הכהן פינשובר. היא נתנה שיעור ראשון בתורת ההרמוניה. היא השמיעה לכם שלושה תווים. דו, מי, סול, מי, דו, כן, ונגנה אותם יחד בתור אקורד טריאד, ואני רוצה לדבר על מה עומד מאחורי זה שהצווים האלה מתנגנים ונשמעים כל כך יפה יחד. אז קצת מדע של המוזיקה. מה שאתם רואים פה, הרי אמרנו שבעצם כל רעש, נכון? זה גלי הלם שמנגנים לנו על אור הטוב. ככה כל צליל, ומה שמייחד צליל, אותו נותב אחד ממשנהו, זה בעצם קצב, התדירות של העליות והמורדות האלה של גלי ההלם, או כן, של גלי ההלם. פה אנחנו רואים למשל מחזור אחד של עלייה, ירידה, חזרה לנקודת המוצא, ירידה וחזרה לנקודת המוצא. זה מחזור אחד של טון כלשהו, של צליל כלשהו. אוקיי? לצורך העניין, נגיד שזה דו, שזה התו הלבן, למי שאינו מנגן פסנתר, שמתחת לזוג הקלידים השחור. אז כל פעם שיש לכם זוג ולא שלישייה,
אז דו לכם שהתו הלבן משמאל לזוג זה דו, אוקיי? אז יש לנו דו פה ופה ופה ופה. מה שמבחין בין דו הזה לבין הדו הזה, זו אוקטבה, ומבחינת התדרים, מה שמבחין ביניהם זה שהדו הגבוה יותר מימין, המחזוריות שלו בדיוק כפולה מזו של הדו הראשון. דהיינו, איפה שהרוק הזה עושה מחזור אחד, אז הדו הזה שמסגרתי אותו, היה עושה אפ וחזרה ואפ וחזרה. זה שני מחזורים, אוקיי? מן הסתם, הדו הזה, השלישי, היות במורחק אוקטבה מהדו השני, אז הוא פי שניים ממנו. זה פי שניים ממנו, דהיינו, זה ביחס לראשון, מה? פי? פי שתיים כפול שתיים, ארבע, בדיוק כך. אז איפה פי שלוש? פי שלוש זה הסול שאדום פה, אוקיי? אחד, שתיים, שלוש. ואנחנו רואים אותו פה, והוא באמת, תראו, אחד, שניים, שלושה מחזורים, איפה שהרוק מבצע מחזור אחד. והשיא הבא, מן הסתם, הוא פי שניים ממנו, אז הוא שמונה, אז איפה החמש והשש והשבע? אז הנה החמש, המי, המי שהוא שתי אוקטבות מעל הדואר הראשון. ואנחנו באמת רואים, מחזור אחד, שניים, שלוש, ארבע, חמש. כלומר, הכפולות השלמות בין מחזוריות התווים השונים, הוא מה שגורם לשני תווים להתנגן באופן הרמוני יחד. בגלל זה אנחנו קוראים למרווחים כאלה, בין תווים כאלה שהם הרמוניים, מרווחים זכים, אוקיי? או זכים. מעניין, אילו היינו מנגנים את הדו הזה, ואז במקום את הדו הזה, את ה-C, שקצת מתחתיו, היינו משוועים מיד לשמוע בעקבותיו את הדו, בדיוק. כלומר, המתח הזה של כמעט שם, אבל לא בדיוק, אוקיי? זה היה גורם, וכל היצירה המוזיקלית היא בנויה על לייצר מתח כזה, ואז להרפות אותו. כלומר, לענות על, לספק אותנו, להגיע לאינטרוולים, למרווחים ההרמוניים. אז אנחנו רואים שבעצם מה שקורה במוזיקה, קודם כל זה מחזוריות, אוקיי? דבר שני, שיש בו מחזוריות בכמה וכמה תדרים שמתלבשים בכפולות באופן מושלם אחד על השני. תופעה שנייה שאני רוצה לדבר עליה היא תופעת התהודה. בואו תראו מה קרה לגשר שנבנה במדינת וושינגטון בארצות הברית, בפינה הצפון-מערבית של ארצות הברית, בשנות ה-50 לפי מראה המכוניות פה שחונות למטה משמאל. ממש כמו הגלים שראינו עכשיו. עכשיו שימו לב, בהחלט אתם רואים את צמרות האישים מרקדות, ללא ספק יש רוחות, אבל שום רוח, נכון? לא צריכה להיות מסוגלת להניע קונסטרוקציה של, נכון? של פלדה כמו גשר. מה קורה פה? כמו שכשאנחנו מנדנדים את הילדים על נדנדה, אז אנחנו יכולים לתת דחיפה, לחכות שהיא תחזור, ואיך שהיא מגיעה לשיא והיא מתחילה לרדת, לתת דחיפה קטנה, נכון? ואז שוב, לתת שוב דחיפה קטנה, וכל פעם שאנחנו מוסיפים דחיפה קטנה, אבל בדיוק בתזמון הנכון, אנחנו מצליחים לגרום לנדנדה להגיע, נכון? לתנודה מאוד מאוד גדולה. דהיינו, אנחנו התלבשנו על מה שנקרא תדר התהודה. מה שקרה פה זה שהמשאבים של הרוחות התלבשו בדיוק על תדר מבני של מבנה הגשר, שהוא התדר תהודה, וככה אפילו המשאב הכי קטן גרם להגברת עוצמת הניתנות של הגשר, עד כדי זה שכפי שאתם רואים, הוא יתפרק. אז אני הצגתי פה שני מושגים. קודם כל המחזוריות וההרמוניה, ושנית, אני שומע שהשעה הגיעה, ושנית את עניין התעודה. ופה אני רוצה באמת לחזור חזרה, בשביל זה הגענו לכאן. ואני מזכיר שוב מהנביא ירמיה, אותו נביא שקר שאומר, חלמתי, חלמתי. מה פשר החזרה הזו? חלמתי, חלמתי. בכל סדרת החלומות שאנחנו רואים בספר בראשית, שאמרנו שיש לו כנראה, לספר בראשית, כנראה שיש לו מסר מסוים לגבי החלומות המקראיים, אנחנו רואים את התנודות האלה בכל מיני מחזורים. אנחנו רואים גם את הסליחה, אנחנו רואים גם
את כמה ניצבה בתשתכוונה, את העליות ואת הירידות, את המורדות, את התנודה המחזורית. אנחנו רואים גם שגרמי השמיים הגבוהים ביותר משתכבים. אנחנו רואים שבעצם החלומות עצמם חוזרים, פרק ראשון, פרק שני, אנחנו רואים חזרה על אותו חלום פעמיים, ולא רק בחלומות יוסף, גם בחלומות פרו, אותו מוטיב. אנחנו רואים, יישא פרו את ראשיך, נכון? את ראשיך, והשיבך על קניך. אוקיי? גם פה וגם פה יישא פרו את ראשיך, אבל במקרה האחד מעלה, בשני מעליך ותלה אותך. שוב זוג, שוב תנודתיות. אנחנו רואים בשיחה, זה היה לא חלומות פרו, כמובן, טעיתי, חלומות שרי פרו, נכון? שר אופים, שר המשקים. בחלומות פרו, שוב אנחנו רואים שמן היאור עולות, עולות, ואז יורדות בבית הבליה מטה. אנחנו רואים הישנות גם בשני החלומות. אנחנו רואים גם שני זוגות של, אנחנו רואים זוגות של פרות יפות ורעות, שיבולים. שטופות, נכון? יפות, בריאות וטובות, ודקות שטופות קדים. אנחנו רואים את המחזוריות גם ברמה המילולית בתוך כל חלום וחלום, וגם שוב את, את הכפילות, את החזרה על החלום כולו פעמיים. שוב, אנחנו רואים את ההרמוניה בין החזרות. וזה מביא אותנו חזרה לפרשתנו. יצאנו מויצא, ואנחנו שווים, באמצע ראינו את חלומות, טוב, אנחנו תיארנו, ראינו את חלומות, את חלום יעקב באשר, אנחנו דמיינו לעצמנו את חלום יעקב באשר לרחל במשך אותם 14 שנה. ואז בסוף הפרשה אנחנו רואים ששוב בחלום מדבר איתו האלוהים, והוא אומר לו שוב, ויישא, ויישא עיניי. הוא מתאר את החלום, הוא מתאר את החלום לרחל ולאה. הוא מתאר שהאלוהים אמר לו, ויישא עיניי וערב בחלום, והנה העתודים העולים על הצפון, עקודים, נקודים וברודים. עולים, כן? שמה עיניך רואה. עולים, עקודים, נקודים וברודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה. ופה אני פשוט, הזמן לא מאפשר לי להיכנס לאיזשהו משל על עקודים, נקודים וברודים, שהוא אוסף של צבעים, אולי כמו כתונת יוסף, לעומת הלבן, שהוא בעצם כל הצבעים מעובבים יחד של, של לבן, ורעש לבן, רעש לבן איננו מוזיקה, הוא אפילו לא רעש. רעש לבן לא שומעים אותו, הוא פשוט מפריע, הוא פשוט דורש מאיתנו להשקיע יתר על המידה כדי לשמוע משהו שיש לו משמעות. אני מגיע למסקנה, ושוב, אבל זה מיציאה מתוך פרק ב' של בראשית, מהצד הסובייקטיבי, המטאפיזי, ולא מהצד המדעי, הפיזי, האובייקטיבי, שדפנה ורותי יצאו ממנו, שדברי חלומות ודאי וודאי מעלים ומורידים. ואנחנו רואים את זה בסוף, בסוף אותו חלום שנסיים, שסוגר את הפרשה, שהאלוהים מצווה על יעקב, שוב, כמו בהתחלה, קום, צא, ויצא, צא. אבל אז זה היה מלאכים שליוו אותו בארץ ישראל, עלו בראש הסולם, לראש הסולם, אלה שילוו אותו בחוץ לארץ ירדו. אז כאן אנחנו הופכים את ההכרה על פיה, ואנחנו צוללים ממטה, צא מן הארץ הזאת, ושוב אל ארץ מולדתך. כלומר שגם בין תחילת הפרשה לבין סופה, אנחנו רואים את התנודתיות הזו, שבתוכה מקופלים גם תנודות אחרות. תודה רבה. תודה רבה למוטי קהת על ההרצאה החלומית. שבוע טוב וחודש טוב.